נצא למסלול הקודם, בילו, כאילו חולדה, בילו, רמלה, ואז מי שירגיש שזה מספיק לו דרך קצרה לפה, ומי שרוצה דרך לפה. הקצר יוצא 35, ביותר של קאט הרולר בלייד בארץ ישראל. כרגע אנחנו עוברים ליד צומת בילו. אם אתם יכולים לראות, יש לנו פה את ריאל לא המהיר, פינק הוא עוזר צלם שלי כרגע. אנחנו קבוצה די מצומצמת ולכן מאפשר לנו נסיעה יחסית מהירה. ככל שיצטרפו יותר אנשים הנסיעה תהיה קצת יותר איטית, אבל עדיין לא פחות כיפית. בואו ללטרון, האסטל פה ירוק יותר. זו עוד נקודת פנייה. זו נקודת הפנייה, מי שרוצה קצר ממשיך ישר, יש לו עוד זה 9 קילומטר. למי שבא לעוד קצת, יש לו עוד כ-20.